שוב אותה בעיה מוכרת. סיימתם את ההתקנה, קיבלתם תשלום, נכנסתם לאוטו, הגעתם הביתה, אבל אז שוב תלונות על החיבור למחשב. לא רואים את המצלמה וכמה עולה לחבר למוקד. כשזה נוגע להבטחה, תהיו בטוחים שאפשר אחרת. מערכת זורנט, חדר בקרה וירטואלי שמנוהל מהנייד. זורנט הוא חדר בקרה רובוטי שעובד באמצעות בינה מלאכותית, מנוהל 24/7 באופן אוטומטי, מתריע על נזקים ומדווח עליהם בלייב בחיבור ישיר. המתקין מדבר עם מוקד ה-IT ומקבל תמיכה מלאה לניהול האתר והגדרת תרחישים מורכבים שאותם הלקוח רוצה לזהות. אצלנו אתה מקבל הכנסה חודשית קבועה על כל אמצעי שתחבר למערכת, ואין לך שום מאמץ בהתקנת המערכת. זורנט, צרו קשר עכשיו.